מדינת ישראל לא תסבול התקפות של טרור נפשע על שטחה, על חייליה, על אזרחיה. החיזבאללה לא יכולים להסתתר מאחורי הטיעון של ההתקפה עליהם. הם התחילו את הסיבוב הקודם, הם התחילו את הסיבוב הזה. הם צריכים לדעת שישראל יודעת להגיב בכל דרך אפשרית על התקפות מהסוג הזה. אנחנו לא נסבול את זה. ויותר מזה שאנחנו לא נסבול עם זה, צריך לנהוג באחריות וצריך לנהל את הדבר הזה בשקט ובקור רוח. ועדיין, דברים כאלה לא יישארו ללא מענה.